ואנחנו מאוד שמחים שאתם כולכם כאן. לעונג לנו לבנק דיסקונט לארח אתכם. במקום לשמוע בנקאים שעמם, אז אני אעביר את רשות הדיבור לצוות המקצוענים שיסבירו באמת מה הולך לקרות, ונראה אותם מהמרים גם על תוצאה. ערב טוב שוב חברים, אז ככה אבי לא נראה לי שצריך להציג אותו, ספורט 5, מוטי וניר, אפשר גם לבחור לנו מחיאות כפיים, קיבל עכשיו את הנבחרת הצעירה, זה יפה, שיהיה בהצלחה מוטי. אתם רואים היום, אני לא מבין מה אתם מתלווים מהטורניר, סך הכל שתי נבחרות די בינוניות שהגיעו לגמר, אנחנו טוב לכם, עובדים בנק דיסקונט, אין מחוץ למגרש, לפחות כמו אליו. אתם עושים זה הרבה יותר טובה מהליגה הגרמנית, לכן אני גם חושב. יש להם 5 קשרים הרבה יותר יצירתיים מהקשרים הגרמנים. 1-0 וזה מספיק. מהדקה 33 והשם הפנדלים. פעם אחת הם ניצחו את המשחקים שלה, הם כבשו את השערים שלהם והם זוכים בצדק.